ואני רואה את השוני בין אישה לגבר. אוקיי, את חושבת שאצל גברים זה יושב על אגו? לא, אני חושבת, אני עשיתי גם על זה מחקר קטן, אפילו כתבתי על זה. כן. ואני רואה את השוני בין אישה לגבר. אוקיי, מה השוני? שגבר אומר, אני פורס, זה אומר, אני שם את המפתח. כן. אני לא הצעיר הזה שלמד, עשה, השכיל ונתן את כל הידע המטורף שלו בתוך החברה הגדולה שהוא ניהל. אוי, זה לא פשוט לשחרר ניהול של 1,000 עובדים. נכון. ולהגיד, מה אני עושה מחר? וגם אנשים מאוד מוטרדות מזה שהגבר יושב בבית, פתאום הם כאילו קצת מלחיץ, לא באמת, זה אמיתי, זה שיח מאוד, אבל ברגע שאת משחררת איזשהו משהו מאוד גדול שכל החיים שאפת להגיע אליו, את בעצם מוותרת על איזשהו מקום של משמעות. הם מרגישים שמאבדים משמעות? הם מרגישים שמאבדים משמעות. אם אנחנו שנייה היינו עוצרים מרגע ומנסים גם לתכנן את הפרישה לא רק במקום של כסף, אלא בוא נתכנן רגע אפילו את העכשיו שלי, שאני המשמעות, אני הכלי, אני השפע. כל הדבר הזה מסביב מתחיל להוריד ווליום. הווליום זה אני העיקר. זה מה שאני בעצם חופר לעצמי בראש. זה מה שאני מבין, שאם אני יצרתי את כל הדבר הזה, אז מי יצר את זה? אני. אם אני יכול לייצר את זה, אני יכול גם לייצר עוד הרבה דברים שקשורים לחופש שלי.